היי. היי. שמחה שהגעתם. שמחים להיות פה. בואו נתחיל מזה שתספרו לי קצת איפה, בעצם איפה הכל התחיל. תראי, הרעיון המקורי ככה הבליח לנו כשישבנו בבית קפה הזה, בפאתי פריז. ואז עברה שם איזו משפחה צרפתיה כזה, כמה אמא, אבא וכמה ילדים כאילו. ואז היא אמרה לי, וואי, תראה אותם, איזה מצחיקים. איזה משפחה מצחיקה. ממש מזכיר את המשפחה שלנו, בוא נה, זה דברים של, אפשר לעשות איזה סדרה. תוכנית שכבר יותר מ-20 שנה נמצאת בכל סלון בישראל. אנו ערב ערב מתרגשים, בוכים, צוחקים עם אבי בתכן ושאר המשפחה. תוכנית ששוזרת בעצמה את הנרטיב של התרבות הציונית ישראלית. ישבנו לשיחה עם יוצרי התוכנית כדי שיספרו לנו קצת על התהליך הקריאיטיבי שביצירת סדרת מופת. אני חושב שאבי הוא הדמות המניעה בסדרה, הוא הרבה פעמים הסדרה ככה נראית מהנקודת מבט שלו, הוא דמות מעניינת כזאת, הוא אידיאליסט כזה. תמיד היינו צוחקים שאם הוא, הדמות הייתה צעירה יותר, הייתה עושה דברים אחרת, אולי הוא היה הולך להקים קיבוץ או משהו כזה. ערכים, ככה מהדור הישן כזה. והוא דמות מצחיקה כזו, יש את כל הקאץ' פריזז האלה, If you want to be a hippie, put a flower on your pee-pee, שזה הפך לליין חולצות מאוד מצליח. כן, מאוד מצליח. הוא לא ספק הדמות המניעה של הסדרה. בתכן היא דמות היסטרית. אחת הדמויות האהובות אגב בסקרים, מאוד אוהבים אותה. הבנו שאבי צריך בת זוג, מישהי שתהיה לו רוח גבית. קודם כל יש לה יכולות קומיות מעולות. כבר באודישן היא סחפה אותנו, לא ידענו מה להגיד מרוב שצחקנו. היא מאוד אימהית, מאוד דואגת, לפעמים אפילו קצת יותר מדי. אבל זה מה שגורם לכולנו לאהוב אותה כל כך. מה הולך להיות ההתפתחויות? בסדרה. אנחנו התבדחנו על זה שאולי ככה בשלוש שנות קדימה אבי ובתכן יוצאים מויפאסנה, חוזרים, חושבים שהם דולפין ופורשים לטיבט. אולי זה יקרה. אולי? מי יודע. מי יודע. הדמות שלה היא בעצם דמות שיושבת ככה על המשבצת של הדמות ש... חובה מהפך בחיים, אפשר להגיד. היא בעצם חיה את החלום של כולנו באיזשהו מקום, בגלל זה מאוד קל להזדהות איתה. היא הדמות של הבשלנית, היא מבשלת מדהים, כולם מתים על האוכל שלה, חוץ מדריה ואיתמר, שהם אף פעם לא אוכלים כלום גם ככה. האמת שזה סיפור מצחיק עם הבית שלה, כי בית משפחת חפץ, זה בעצם היה לוקיישן שלקח לנו המון זמן למצוא. אבל מצאנו אותו, ואנחנו מאוד, מאוד אוהבים לצלם שם, מאוד אוהבים גם את המשפחה שבאמת גרה שם, הם מארחים אותנו מאוד יפה כל פעם שאנחנו באים. הוא דמות לאנשים שמחפשים משהו אחר, איזשהו סוג אחר של הומור. זאת אומרת, יש לך כאן איזושהי דמות ממש על גבול הפסיכופתית, כי הוא פשוט נדפק בקיבוץ. אני חייב להגיד שאנחנו נורא מרוצים, נורא מרוצים מהשחקן. אלפי שחקנים הגיעו לאודישן לתפקיד של ינון, אבל ברגע שיויכין פרידלנדר עלה מול המצלמות, שני מילים, זה היה זה. היה ברור שזה הוא. אמרנו, אין, התעלפנו. כן, הוא הרבה פעמים מאלתר טקסטים שלמים. אנחנו תמיד מתבדחים שכשאנחנו כותבים בחדר תסריטי, מה כל מיני דברים, מה נעשה, מה פה ושם. מה זה משנה בכל מקרה, כשיויכין יגיע, אז... יויכין יעשה מה שהוא רוצה. כן. אז
תסתכלי אצלה. בדיוק בתקופה היא מלא מלא נשים בהפקה נכנסו להיריון, רות נכנסה להיריון, רבית נכנסה להיריון, סיוון נכנסה להיריון, לפחות עוד איזה חמש, מי עוד? ברוריה הייתה בהיריון ושושנה, מלא, כאילו בבום, ככה כולם נכנסו, אז אמרנו יאללה, זה ככה סימן משמיים שצריך לתת פה איזה מוב חדש. אז יש לנו את נועם שהוא הוא הבוגר הקלאסי, יש לו כל מיני תחביבים, ג'ודו. עידו, הוא החזק השרירן, אוהב תמיד להראות את הריבועים שלו בבטן. עומרי כי הוא בעצם היצירתי, האומנותי, הרגיש. תראי, בזמנו זה היה משהו מאוד נועז. אני זוכר, גם קיבלנו כל מיני מכתבים, כל מיני פניות, אבל אנחנו המשכנו עם האמת שלנו, ותראי, זה עבד. זוג הומוסקסואליסטים בפריים טיים? מי שמע על דבר כזה אז? ירון הוא בעצם דמות ש... סטרייט, מאוד הולך עם הזרם. ואז מסתבר שהוא לא כזה סטרייט כמו שחשבנו בעצם. האמת שתמיד אנחנו אומרים אצלנו בבית שאם הוא היה סטרייט, אז בטח הוא היה בסופו של דבר מגיע להוליווד ומתחתן עם נב קמבל או משהו כזה. יש לך את אירן שכבר ככה ממש מהעונה השנייה אנחנו הכנסנו אותו למרות הקולות המתנגדים, כי הוא בעצם הרגשנו שהוא היה צריך לצמוח ביחד עם הסדרה, הוא ציניק כזה, סרקסטי, כאילו... אפשר לומר שהוא כמו הצ'נדלר של הפרוכטים. כן. מורן ואופר. מורן ואופר הם, איך נקרא להם? סוג של האתנחתא הקומית של הסדרה. זו פעם ראשונה תכף שאנחנו חושפים את המידע הזה מול קהל, אבל הדמות של אופר זה ממש לא הייתה אמורה להיות דמות קבועה. הייתה אמורה להיות דמות זמנית לגמרי, ככה שניים, גג, שלושה פרקים, אבל כשהיא התחילה להראות סימנים של התנדנדות, קיבלנו ים של תגובות מכל הקבוצות מיקוד שלנו ש... no way, כאילו הם צריכים להיות ביחד. זה בעצם הזוג שכולנו היינו רוצים להיות. חומד הבן הוא גם, הוא ככה חלק המוביל בזוג, הוא... הוא כך יפה תואר, קריזמטי, דומיננטי, הוא מקסים כזה. הוא מקסים, שרמנטי, אדיב, הוא הכוח המוביל ככה של הזוג ושל הסדרה. הוא מסוג הגברים שהיית רוצה לחתן את הבת שלך איתו, ושאחותך תצא איתו, היית רוצה להיות הוא. סוחב על הכתפיים שלו כמעט את כל הסדרה, זאת אומרת, בזכותו, בזכות קיום לשאר הדמויות. בוא נגיד זה עוד לא ככה איזה משהו שהוא עדיין בטוח, אבל... אמרנו שאם אם למישהו יהיה ספין-אוף לאחת הדמויות, זה יהיה הם. הדמות של תמיר זה בעצם הדמות העממית. עוזרת לנו לחבר את הסדרה לקהל המזרחי. ככה, את תמיר אנחנו רצינו לחבר דווקא למישהי... מישהי שהיא הפוכה ממנו. כן. רצינית כזו. קלאסית. קלאסית, מנומסת. רוסיה. רוסיה. מההתחלה, בעצם מתחילת הסדרה כבר הייתה שם, תחת מהקאסט המקורי. בעונה... עונה החמישית, הייתה כבר בעונה החמישית שהיא בעצם לא הייתה. כן. כי החלטנו ככה קצת להרבב את העניינים. אבל אחר כך גם לאור דרישת הקהל, ופשוט הרגשנו שאי אפשר ביולוגי. היא חזרה, חזקה מתמיד. ביססה את הדמות שלה באמת בסדרה, אחרי שהיא חזרה. אני חושבת למשל שבעולם שלא ככה, אם היא לא הייתה חוזרת בעונה השישית, הוא לא היה הולך ללמוד אפילו. מדרדר לסמים. כן. הרואין. קעקועים על הפנים, פירסינגים. קוקאין. כל מיני ישן על חוף, נזרק ברחוב, נשאר לגור בפתח תקווה. לא עתיד טוב, לא עתיד טוב. המון סמים.